זה שי שגרמית. בסדר? כן, מעולה, מעולה. עשיתי לו מלמטה, אתה רואה? כן. מילאתי אותו המון. אוקיי. תסתכל מלמטה. אתה רואה את הלבן? כן. ממש, אני אמלא עוד טיפה. אבל אני לא יכול למלות הרבה שלא יסגר הארון, אז כמה שיותר. אבל זה כבר... ואני מאמין שאנחנו ננסה אפילו לזרוק מים, לראות אם המים יעבור. גם מילאתי, בטח, ואני עוד ממלא. עושה עוד טיפה עכשיו, וננסה, נזרוק מים, ונראה שהמים באמת לא יורד, ואז אני אעשה תיאום צבע. אוקיי, מורה. בסוף. אני לא אעשה עכשיו את הצבע, כדי לראות שבאמת הכל בסדר. טוב, פה אני מדבר על תיקון שי שהיה פה סדק ושבר. אני צריך לעשות תיאום צבע בגוונים. על מנת שלא יראו את התיקונים האלה, את הדיפרנט הזה. אתם רואים? את כל הגוון הלבן, אני כמו אומן, עושה את הגוון עם כחול, אתם רואים? יש לי גם פה גוונים. פיקאסו, אני יוצר את הגוון. פשוט צייר. שימו לב. רואים? אחר כך אני לוקח ספוג. בספוג אני יוצר עננים. אתם רואים? שובר את הקו של הצבע ואני יוצר עננים. שימו לב לעננים. אני לוקח את הפן עם חום ואני מייבש את הצבע. האומן הגדול ביותר בעולם, זה אני. לא בדיבורים, בהוכחות, שימו לב. אפילו לא שמים לב. עוד טיפה אני אוסיף. אתה רואה, אני עושה גוונים, חום, שחור. כן, אתה אומן. אני אומן, אומן. אומן גדול. לא, זה לא ביום, בזמן. אה,
כן, זה רק ניסיון. זה קצת להיוולד עם זה. צריך את הכישרון. כל אחד יש לו את הכישרון. ואז אתה איפן מייבש, וזה לא יוצא. אין איזה 24 שעות, לא מגע של מים עם פרסיד על האזור. אפשר לשתוך את זה. כן, כן, שיתייבש. למרות שהוא מתייבש בקלות. וגם הטמפי, נראה עכשיו בסדר גמור. עכשיו מי שנכנס, הוא לא ישים לב שזה תוקן. לא, הוא עשה לא רע, אבל... לא, זה גם למקצוע שלו, חד שבית. המקצוע שלו. וגם הוא התראה בלחץ זמן. כן, אבל לא רע יחסית לאחד שאתה יודע. אני אגיד לו שאתה פריגנת. לא, לא, לא רע, לא רע. וואלה, לא רע, הוא יבוא לעבוד איתי, אין בעיה. אתה רואה, אתה עושה עננים. כן. עננים, עננים. עם המקחול, ואז אתה נותן את התחושה. תכף אני אעשה עוד שכבה, יהיה בסדר. תודה.